פז ון ליר לסרט התעודי הקצר הטוב ביותר, מוענק לסרט קרן אור, במאית ליהי סבג. וואו, זה ממש מרגש וכבוד גדול להיות פה. תודה רבה לכל מי שבחר בסרט להיות חלק מהתוכנית. תודה רבה לנועה רגב ולאריאל, אנשים שראיתם. אני רוצה גם להודות למיכל שפתחה בפניי את ליבה ואת עולמה ואפשרה לי ככה לצלם אותה במשך 4 שנים. אני רוצה גם להודות לארי קאופמן העורך, שבלעדיו זה לא היה קורה, למעלה ולקרן החדשה לטלוויזיה וקולנוע ולמיזם שתמכו בסרט וליוו אותו. תודה גדולה, זה מרגש מאוד. תודה.